はい、どうぞどうぞ。はい。はいはい。אם אתה חוטף לי. כן, בדיוק, אז בוא. כן, כן. אני אביא להם. אנחנו פה במחוז אישיקאווה, מקום שסבל לפני 5 ימים, 4 ימים, רעש אדמה מאוד גדול. חלק מהתושבים התפנו פה לאיזה בית ספר, והם כולם גרים פה כי הבית שלהם מתמוטט. אז באנו, הבאנו להם המון ציודים, ואנחנו עושים להם עכשיו בטטות על האש לכל הילדים. והבאנו להם גנרטורים וכל מיני כאלה דברים. אנחנו עוזרים בהתנדבות כי אנחנו אוהבים את יפן. ואני עם הכובע של הטייסים. אני טייס.